שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל ביגלס, מטוס. כמו שהבטחתי, החלק השני של הסקירה של באטלפילד 5. אנחנו במשחק רשת כבר עכשיו, אוקיי, רציתי להראות לכם איך כל העסק הזה עובד, זה נראה מדהים, זה מאוד מאוד כיפי, אנחנו כרגע בקונקווסט, אוקיי, כן, אני מתקשה כמובן עם השלט, אני לא אגיד שלא, אבל קצת יצא לי להראות פה ושם כמה אויבים, נקרא לזה ככה. אנחנו פה, אני לא זוכר באיזה עיר אנחנו, אבל ככה בסמטאות של עיר, ומי זה פה? איי איי, מישהו משלנו? אני הרגתי די מהר. איזה בסה, מישהו פה יכול לעזור לי? לא, אז בואו נמות בשקט וניכנס. זאת מפה ללא הרבה כלי תחבורה ודברים כאלה, אבל עדיין מפה די נחמדה. אנחנו בעצם בהריסות של עיר. יופי, אולי עדיף לא. נו איך, אתה עם אקדח, זה לא פייר. טוב, זה לא קל, אין ספק, זה לא קל, אז אל תצפו ממני לעשות פה סופר ביצועים או משהו במשחק הזה. בהתחלה כך התחלנו בתור צוות וענק, ואז כולם התחילו להתפזר. קשה לאנשים עם השלטים האלה, אין מה להגיד. יאללה, אני יכול? הנה. אז אני רוצה לחזור איפה שראיתי שיש שם כמה חבר רעים, שזה פה. נו מה? פגעתי לך בראש, תמות. ואנחנו מפסידים בתור קבוצה, אני רואה. אוקיי, זה מה שיש, נמשיך. אז כמובן פה יש גם סקוואד, אפשר ללכת עם סקוואד ביחד, אתם רואים מה שהסקוואד רואה. נו, תמות. סופרשן אסיסט, טוב, זה כבר היה חוסר מזל, חברים. איי. אתם הולכים פשוט לצחוק עליי. בקטע הזה, הנה, בואו ניכנס לפה. בדקתי, אני בדרך כלל אוהב גאנר כזה להיות עם רובה כבד, אבל בשלב הזה אין משהו ממש שווה להשתמש בו. נראה לי לא מקום הכי טוב להיות בו, אם יש פה צלפים, אני... הגשר הזה יסתיים לא טוב. מה יש? אאוץ'. זה שלנו? מה הבעיה? איפה הם? אוקיי, אבל בטח אני אגיע אליו, יהרגו אותי צ'יק צ'אפ. הוא יתאבק, בסדר? איפה הירי? נו, איך אתה לא מתת? איך אם נכנס לך כדור לחזה, תגיד לי. קשה חברים, קשה. אבל קיבלתי איזשהו ניקוד או משהו כזה, וגם עליתי לדרגה חדשה. עכשיו אני סוף סוף תוראי, לפני זה לא ברור מה הייתי. אוקיי, יאללה, בואו נהרוג מישהו. על מי אתה יורד, דיביל? נאצים! ראיתי שם איזה נאצי אחד שאני רוצה להרוג. הנה. לא עזר לי. חטפתי כדור בגב. כן, ניקלס מנטויס לא מציג פה מי יודע מה יכולות טובות. בכל מקרה, בואו נסתכל קצת על איפה אנחנו נמצאים. העיר בדויה בצורה מדהימה, כאילו נראית יפה עם הנהר הזה באמצע. אגב, מאוד נוח לקרבות בגלל זה. אני אגב חושב בקרית אסטרטגיות שווה להישמר בקבוצות כמה שיותר גדולות, ככה אפשר לחפות אחד על השני, לדעת שאתה לא לבד. אבל בגלל שאני פה לא ממש עם חברים משחק, אלא עם אנשים שלא מכיר, אז קצת קשה לתכנן דברים, מה שנקרא. הנה, יש שם איזה מישהו רץ, אולי נוכל בכל מקרה. פצעתי אותו. הוא הולך להרוג אותי. אוקיי, קיל אסיסט. יותר טוב מכלום. השתמשתי בריפוי, ומי יורה פה על מי? וואו, זה קרב מטורף.
כל מקום מי שיכול להרוג אותך. רוב הכדורים שאתה חוטף הם בכלל בגב, הנה עוד אחד. או, סוף סוף הורדתי מישהו. רוץ! אוי, הרדתי מישהו! היי! טוב. יואו, זה כיף המשחק הזה. יאללה, בואו נעשה עוד איזשהו משהו קטן כזה, ונסיים זה. אני חושב שדי קיבלתם את הרושם. מה, משחק רשת, אגב, עובד מעולה מבחינת פינג, השרתים שלהם טובים, אין ספק, אין שום לאגים, אנחנו, הכל הולך מהר בזמן, לא מרגיש שאני מתעכב, מצוין, לא התכוונתי, חשבתי יש פה איפה לעלות, טוב טוב, חזרתי לקרב, קדימה. אוקיי, הופ, יש פה מישהו? פה אולי? אני מחפש לעצמי איזה שהוא נאצי חמוד להרוג. חבל שבמפה הזאת אין ספציפית הרבה טנקים, אני חושב שככל שמשחק הזה יתפתח, יהיו עוד מפות, יהיו יותר כלי נשק. אנחנו רואים את זה תמיד, איך שהמשחקים האלה משתפרים עם הזמן. הבטלפילד 1, המשחק הקודם, היה פשוט מדהים, לא פחות. מדהים ברמות. ואני רואה שזה לא פחות טוב, אם לא יותר טוב בכלל. כן? איי, איי, איי. שכב! אוקיי. מה קורה פה עכשיו? איפה הוא הבחור שכשניסה להרוג אותי, עידו מגיע להרוג אותי? איפה אתה? איפה אתה? כן, תמות! ככה מגיע לך. אני עדיין חי. מפתיע? גם אותי. אוקיי, אפשר לשחות, זה טוב. חצי מפה, איפה הסולם? אנחנו מאבדים אובג'קטיב, אנחנו עדיין בהפסד. עלה למעלה. הנה אם הייתי עם עבר, אוי, היה לי יותר קל להרוג במקרה כזה. נו, תראה את האף שלך, תראה את האף שלך. הנה אנחנו ברוטנדם, זה העיר, נכון, צודק. יאללה, איך יוצאים מפה? יש פה גשר, משהו? Nice to see you too, nice to die with you. אתה פה להציל אותי? לא, אתה לא. טוב, בוא נפריע לידו, יש פה איזה נאצי אחד שאפשר להרוג. כן? ראה את הפרצוף שלך. אני בעד להסתער. רק שאני מעדיף להסתער ככה שיהיה לי קל, אבל לא תמיד החיים קלים. רוץ! מה אם אני אעשה לך? אי, לא את זה, את זה. אהבת את זה? איפה אתם? איפה? איתה הסתערות קשה. טוב חברים, אני חושב שקיבלתם את הרושם משחק רשת. אני יודע שלא קיבלתם רושם הכי טוב ממני, תאמינו לי, מחבר אני הרבה יותר טוב. אבל מה אני אגיד? כיף, יפה, משחק מדהים, משהו שבאמת היה שווה לחכות לו. זה היה סלב שהוריד אותו. גרפיקה מדהימה, משחקיות נהדרת, הנוסחה שלהם עובדת חברים, ואני בהחלט ממליץ על זה. אז חברים, צפרו לי מה אתם חושבים על הגרסת הרשת של המשחק, אהבתם, לא אהבתם, את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלי, שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויס, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיקור הבא. ביי!